נראה לי משהו מצחיק. לא, זה משהו קצת יפה. טוב, מוכנה? אמבולנס מצחיק. מה זה היה? טוב, מוכנה? כן. ואז בכיכר, בני ימינה. בקיצור, למה לקלות? הגענו למג'יקלס. אני לא יכולה להראות לכם הכל כי את יכולה להפוך. בקיצור, אולי אני אעשה כי פעם אחת הבטחתי לכם שאני אעשה לכם סרטון קצר על משהו. זה מה זה? זה בחוץ. תראי מיה. שנייה, ולא שלחתי לכם. עוד שנייה אנחנו עוברים את זה. טוב, אני מג'יקלס.